עכשיו, אל קובי ברדה, מומחה לענייני ארצות הברית ודונלד טראמפ, אנחנו רוצים לעסוק בבחירות שם, ודומה שהדרמה בעיצומה, בעיקר כי למרות שיש סקרים מאוד מחמיאים לג'ו ביידן, אנחנו לא באמת יודעים מה יקרה ביום עצמו, אנחנו לא באמת יכולים להעריך, בטח כי אנחנו חבולים ולמודי ניסיון מהבחירות הקודמות. אבל נדמה עדיין שמצבו של ג'ו ביידן טוב הרבה יותר מאשר היה מצבה של הילרי קלינטון. שלום, קובי ברדה. שלום ובוקר טוב, שבוע טוב. אז לאן נושבת הרוח? שאלה טובה. כמו שאתה היטבת להציג את זה, יש איזושהי בעיה מסוימת לגבי הנושא של התקפות של הסקרים, כפי שראינו אותם ב-2016. הסקרים הפעם אפילו נותנים, בוא נקרא לזה, הסקרים של המיינסטרים, אם תרצה, נותנים אפילו מרווח יותר גדול לביידן. אבל אם אנחנו בענייני סקרים, אז יש מכון אחד שנקרא מכון טרפלגר, שהוא גם זה שהצליח לזהות בשנת 2016 עד רמת האלקטור הבודד שטראמפ ינצח, ואותו מכון סקרים שמשתמש במתודולוגיה קצת שונה, שקשורה גם קצת לפסיכולוגיה חברתית וגם קצת לניתוח של סקרים בצורה אחרת, באפיון אחר, הוא דווקא קובע שטראמפ ינצח. אז ככה שאנחנו נכנסים לתוך הישורת האחרונה, אנחנו 10 ימים, 9 ימים כבר לפני הבחירות, כאשר הנושא המרכזי שעליו מדברים באמריקה מאז הדיבייט, זה הנושא של הפליטת פה או ההתחלקות או ההחלקה או whatever, איך שאתה רוצה, כל איזה של ביידן, ממש ברגע האחרון, רגע לפני הגונג, בנושא הפרקינג. מה זה הפרקינג? הפרקינג זה טכנולוגיה של פצלי שמן, קידוח, שבעצם מייצר איזושהי בעיה סביבתית, וניסה ככל יכולתו ביידן להתחמק בין הפלג הפרוגרסיב במפלגה שלו שדורש במסגרת תוכנית שנקראת הגרין ניו דיל, הפסקה של דלקים מזהמים, ומהצד השני את אותם אנשים שגרים במדינות המתנדדות והמשמעותיות והראשונה והחשובה שלהם זה פנסילבניה, שמתפרנסים בעצם מקריאה של המחצב הזה, ושיכול להיות שכל הבחירות ירבו בסופו של דבר למדינת פנסילבניה. והוא ככה אומר, כדרך אגב, בסוף כן, אני אפסיק את הקידוחים. זה גורם לגל עדף פסיכי לחלוטין מבחינת מה שקורה בארצות הברית. טראמפ שופך המון המון כסף עכשיו על מודעות בפנסילבניה, ומסביר לאנשים שם שיקחו להם את העבודה, ייקחו להם את הפרנסה. אנחנו זוכרים שבשנת 2016 היה משהו דומה עם קוריאה פחם, והערה דומה שאמרה הילרי קלינטון שהתחייבה שהם יאבדו את מקום עבודתם. כך שהשבוע הקרוב הולך להיות שבוע מאוד מאוד מעניין, ואנחנו גם צופים איזה שהם התפתחויות שיכול להיות שיהיו במסגרת המחשב של הנטר ביידן, שה-FBI זימן לחקירה את השותף העסקי שלו, שרגע לפני הדיבייט עלה ואמר שיש לו עדויות והכל מתועד לכך שג'ו ביידן ידע על העסקים של הבן עם כמה מדינות שבהם הוא גזר קופונים, והוא זימן אותו לחקירה. יכול להיות שגם בזווית הזאת יהיה השבוע התפתחות. השאלה עד כמה זה מעניין, כי אנחנו רואים שאנשים לא בדיוק מגיבים בתדהמה לאפשרויות של שחיתויות כאלה ואחרות, או חשדות פליליים. לא נעים לומר, אבל נדמה שזה קצת עבר מהעולם, גם אצלנו וגם אצלם. אני חושב שזה יהפוך להיות מאוד מאוד דרמטי אם דבר אחד משמעותי יקרה. אם ה-FBI או משרד המשפטים ליתר דיוק, במהלך השבוע הקרוב יחליט על מינוי חוקר מיוחד לסיפור הזה, במידה ודבר כזה אכן יקרה, אני חושב שזה יכול להיות game changer סופר דרמטי. אגב, אחד הדברים המאוד מעניינים אחרי הדיבייט, מילת חיפוש, can I change my vote? בארצות הברית אפשר לשנות את ההצבעה, בין אם אתה מגיע פיזית או אם אתה מבקש מעטפה חדשה, כי יש כבר מעל 56 מיליון אנשים שהצביעו. אני חושב שהשבוע הקרוב הולך להיות שבוע דרמטי, וצריך להישאר ממש ממש צמוד, גם הסקרים מצטמצמים, ונראה לי שאנחנו הולכים לקראת דרמה של ממש, שכאן יכול לא נראה גם לא נוכל לדעת אותה בערב הבחירות, מהסיבה המאוד פשוטה. כלומר, גם לאחרי הבחירות, בדיוק. כן, בדיוק, ומשך בגלל שלמשל, סתם דוגמה, פנסילבניה, אותה מדינה מפורסמת שעליה דיברנו, פסק דין של בית המשפט אפשר עד 3 ימים אחרי לספור קולות. ואם באמת זה ירד למצב שבו פנסילבניה קובעת למי הולך את הנשיאות, אז אנחנו צפויים לכמה ימים מורתי עצבים בשביל לדעת. לא נגענו בפלורידה, שגם שם הבלגן חוגג. לא פשוט, פלורידה של... בפלורידה, אגב, סיפור מאוד מעניין. אותו רוברט קהילי, הסוקר של טרפלגר, מספר שהוא מזהה, הוא כל איזה
skyrocket מבחינת יהודים בפלורידה שמעבירים את הקול שלהם לטראמפ, שזה מבחינתי סיפור מטורף, כי אותי תמיד מאוד מעניין ההקשרים בין הקהילה היהודית לבחירות בארצות הברית, זה באמת מאוד מעניין לראות מה יש שם, את כל המידע הזה אנחנו נקבל בשבוע, שבועיים אחרי הבחירות, ונוכל לנתח בדיעבד, האם באמת היו שינויים. קובי, תודה רבה. תודה רבה לכם. בוקר טוב.